אני אספר לכם סיפור. אתם תרדמו, אז אני אשאר לשמור לבד. אבל אני אספר לכם סיפור. במלחמה האחרונה שהייתי כתב צבאי, נתקענו בעמדה. כל הכוחות נסוגו ורק אנחנו נשארנו שם, בעמדה. היינו אני, הצלם שלי, סטניסלב. והיינו גם הקצין. והקשר שלו, חיים פעמיים. תוציא אותנו מפה! תוציא אותנו מפה, הם יורים עלינו! יורים עלינו! אותנו! לחיים פעמיים הייתה קיבה קצרה. בדרך לפה בעודנו נסוגים מהאויב, היה צריך חיים פעמיים לחרבן. תנחשו כמה פעמים? אתם יכולים להבין את העניין. באחת מהשתיים שכח חיים לקחת את נשקו. למרות שהסיכויים שמישהו ישמע את הכתבה הזאת הם קלושים, אני רוצה בבקשה לספר לכם מה קורה פה. מה שקורה פה זה שאנחנו נמצאים בתוך עמדה מחורבנת שנמצאת ככל הנראה בשטח שנמצא בשליטת האויב כנראה שאנחנו הולכים למות. אני רק רוצה להגיד שהכתבה הזאת יכולה להיכנס לי לתחת, ושמישהו כבר יטפל בכלב שלי, הוא קצת חולה. בית סיגריה בבקשה, יש פה תחמושת. אתה מפריע לי. איפה הייתי? אוקיי, תקועים, מפציצים אותנו, אין לנו אוכל ואין לנו מים. רגע, שנייה. מישהו קולט אותי? אין לנו. מישהו קולט? מישהו קולט אותי? מישהו קולט? גם אתה מפריע לי! אתה לא רואה שאני מפליט את הצבא המזוהלת שלי כרגע? אני ערב לך. חזק חדשות, כולנו הולכים למות. אנחנו נשארים בחיים. כל עוד זה באחריותי. קח את האחריות שלך. תחום פה ככה. יחד עם הכתבה שלך. קלטתי את העניין. כן, ככה אומר.